לפני שנראה טבלאות מעניינות, וזו טבלה אחת מעניינת, אז החדשות, כצפוי, עיריית תל אביב, התחלה בגץ נגד החלטת קץ שלא לבנות בשבת את הגשר יהודית, והבגץ כצפוי קיבל את העתירה. כן, קיבל את העתירה. גשר יהודית, כן, שבת, גשר יהודית. נו, נראה כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, נראה מה אומרים חז"ל על שבת. אמר רב יהודה מרב, אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה, לא שלטה בנאומה ולשון, שנאמר, ויהי ביום השביעי, יצאו מן העם ללקוט וכתיב בתרי, ויבוא עמלק ואלחם ישראל. כן, עמלק אמרנו כבר, איראן, כל אלה שרוצים לשם ישראל, עם לק, עם שעושה לוק ישראל ככלב. אם כן, שמירת השבת, זה נכון חילול שבת, יש שמירת שבת, מביא את עמלק ללחם עם ישראל. כדאי לדעת את זה, כן? זה חז"ל אומרים, זה לא אני אומר. אמר רבי יוחנן משור רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים. שנאמר כה אמר השם לסרסים אשר ישמרו את שבתותיי, אותי בבתרי ואביא אותי בלר קודשי. כלומר, להיות בישראל כפי שצריך, להתיישב בארץ כמו שצריך. אז כמובן, יש ברכה, באים לארץ, מתנחלים כראוי. ומה עוד שומעים? סוללת כיפת ברזל נפרסה בגוש דן, חוץ מהמקומות האחרים. כן, תל אביב כנראה גם שם, תל אביב בגוש דן. על רקע המתיחות הביטחונית בגבול הסורי בצפון ובגבול רצועת עזה בדרום, נפרסה אתמול סוללת כיפת ברזל באזור גוש דן. כדאי שישימו כיפות יותר, אז בכל זאת, כן, יעזור קצת, כיפת ברזל עוזרת ליחידי משהו, זה מתח שלם, זה קצת בעיה. בכל זאת, מה שגם חשוב לדעת, שביאת המשיח, הגימטריה של 776 וחילול שבת 776, שיש חילול שבת, אין ביאת המשיח. נו, אנשים שואלים, אבל השנה היא השנה המתאימה, כן, אבל כשיש חילול שבת של גשר יהודית, ממש לחלל את היהדות, לא פלא שהסכנה גדולה. אם כן, נראה עכשיו את המציאות הקשה הזאת. כן, מה רואים פה? טבלה מאוד מעניינת, פעם אחת בתורה מופיע החילול שבת, אנחנו כמובן משהו יותר אותיות, יותר משמעותי, מופיע פה החילול שבת, נו, ומה רואים פה מסביב? רואים את הפתח, רואים את עזה, רואים את החמאס, כן, ומה הם רוצים? ילחמו! כן, ילחמו בישראל. דרך אגב, מעניין שישראל גם בדילוג מופיע פה, וישראל גם זהו. כלומר, לחימה בישראל, בגלל החילול שבת. ורפידים, דרך אגב, זה חז"ל אומרים, בגלל שרפו ידיהם בתורה המצוות. זה המקום הראשון שישראל החזיר למצרים, בסיני. בכל זאת, המלאך שממונה על עמלק, זה הסמאל שמופיע פה. וחז"ל אומרים, מהו סמאל? זה שעושה סמות, שמה את עיני כל בעולם, כן? כי בכל עניין השגחה, לא צריך שבת, הכל מותר. וזה השמאל, ידוע בספרים, כתוב שהסמך והסין מתחלבות, והכוח של השמאל, שזה החומר שמתנגד לקדושה, לשבת, היום יש לנו בארץ, לפיד, מרץ, שמאלנים, זה יאומן. בכל זאת, מה שמעניין פה זה שדרך אגב פה יש הגבלות, זה לא פשוט, הפתח, עזה, כן, זה דילוג קטן של חמאס עם איראן, זה מה שעושה את הטבלאות משמעותיות. ומי זה שחותם על החילול שבת הזה? הבג"ץ, רואים פה את הבג"ץ, כן? וכאן באזהרה של התורה, הרי אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה כאשר תשמעו למצוות השם אלוקיכם, כאשר אנחנו נצווה אתכם. אחר כך, הקללה חס ושלום, אם לא תשמע על מצוות השם, כן? ברכה, תשמע על מצוות השם אלוקיכם, השם אלוקים מצווך, מצווה אתכם היום, לא כמו שאומרים, לא, זה בשביל הגולה, בארץ לא צריך כבר מצוות. לא, לא, הקדוש ברוך אומר היום. אם כן, ללא ספק, אנחנו ללא ספק, אנחנו, דרך אגב, אנחנו לא
אומרים את הדברים שאנחנו חושבים. אז הגמרא, ראיתם את הגמרא אומרת שיש חילול שבת, יש המלאקים, יבוא המלאק ולכם ישראל, והמלאק זה בדיוק, איראן, כל אלה, והמלאק באים, כשיש ריפוי ידיים במצוות, שוברים על התורה, חיילים שבת, ובייחוד עניינים הראיות, אשר ככה בדרך, מה שאומר משקף זכר, נו, פלא שכל הדברים לא קורים, תל אביב, נו, כן. כל זאת, דברים חשובים, במשמעותיים, טבלה מאוד משמעותית, כפי שמענו פעם אחת בתורה, החילול שבת בישראל, והגבלות של איראן, של פתח, של עזה, זה הכל, ילחמו בישראל. והחותמת, מי שגובה לכל זה, זה הבג"ץ, כן. הבג"ץ, תעשו חשבון מה הגימטריה של בג"ץ, אז תראו משהו מעניין. כל זאת, מה שהוא מעניין זה הטבלה הזאת, ממש אקטואליה, ומסר חשוב לישראל עם המצב שהם נמצאים בהם עכשיו.